שבוע טוב, אה? אביעזר בן אסתר. כן, שבוע טוב. אנחנו ממשיכים בהלכות שאנחנו התחלנו בהן, הלכות נזיקין. כאן מרן אומר לנו הלכה שהיא הלכה המשך למה שהתחלנו בשבוע שעבר. האומר לחברו שבור כליו של פלוני על מנת שאתה פטור. אומר לחבר שלו תשבור את הכלים של פלוני על מנת שאתה פטור. יפה מאוד, מצוין. זה בעצם מה שמרן אומר פה. הרי זה חייב, דיינו מי ששבר חייב. ואף על פי שהעושה כן, ואף על פי שהעושה הוא חייב לשלם, הרי זה האומר לו שותפו בעוון ורשעו, שהרי הכשיל עיוור וחיזק ידי עוברי עבירה. דיינו, כאשר בן אדם משכנע בן אדם לעשות חטא, אומר לו תלך, תזיק להו, תלך, תעשה דבר כזה וכזה, והוא הלך ועשה. אז באמת, כמו שאמר רבי משה, אין שליח לדבר עבירה, ולכן לא מחייבים ממון את המשלח. אלא, מי שהלך והזיק, חייב לשלם. זה הדין מצד דיני ממונות. אבל יש עוד דבר, שזה דיני שמיים. והקדוש ברוך הוא, כשהוא רואה, כשיש אחד מסית ומדיח, קדוש ברוך הוא לא רק דן את זה שהסיתו אותו, זה שהדיחו אותו. הקדוש ברוך הוא גם דן את המסית והמדיח. הוא אומר לזה שהסית והדיח, מה הנאה הייתה לך? מה יש לך ללכת ולהסית ולהדיח? מה יש לך ללכת ולעשות, לגרום לאחרים לעשות עבירה? ולכן בחיי גוונה, הרי זה האומר לו שותפו בעוון, יש לו שותפות בעוון, ורשעו שהרי הכשיל עיוור וחיזק ידי עוברי עבירה. אדם צריך לדעת שהוא צריך להיות שותף תמיד לעושה מצווה. אף פעם לא יהיה אדם שותף לעושה עבירה. אדם שהוא שותף לעושה עבירה, הוא נוטל שכר ביחד עם עושה העבירה או עושה המצווה. תלוי. אם הוא משתתף, הולך נותן כתף, הולך נותן עם כמה אנשים עושים מצווה. חז"ל אומרים, גדול מרובים העושים מצווה, ממועטים העושים מצווה. זאת אומרת, אחד שעשה מצווה לבדו, או אחד שעשה מצווה עם רבים, הדין שהשכר שלו עם רבים הוא פי כמה וכמה. מאיפה לומדים את זה? כתוב, איכה יניס 1,000, ושניים יניסו רבבה. כתוב שהקדוש ברוך הוא אומר, אצל הגויים, אחד מניס, כשהם רודפים אותנו חס שלום, אז אחד מניס 1,000 ושניים רבבה. שניים צריך להיות 2,000 רבבה. ואותו דבר גם אצלנו. ורדפו מכם 500. אז כמה כל אחד יכול לרדוף? 500, כל אחד 20. ומאה מכם רבבה ירדופו. 100 כפול 100 שווה 10,000. אז כשזה 5 רודפים, כל אחד יש לו כוח לרדוף 20, ורדפו מכם 500. ומאה מכם, אם זה 100, והם עומדים לא מול 100, הם עומדים מול רבבה, מול 10,000, רבבה ירדופו. למה? כי יש, כשיש 100 אנשים, יש לכל אחד מהמאה פי 5 כוח יותר מאשר כאשר יש 20. ואז הם יכולים לרדוף 100 אנשים, לא 20 אנשים, 100 אנשים הם יכולים לרדוף. לכן זה העניין של שותפות למצווה. כשיש שותפות למצווה, כל אחד מעושה המצווה מקבל שכר הרבה הרבה יותר מאם הוא עושה לבד. לכן יש עניין, 10 ראשונים. 10 ראשונים שבאים להתפלל בבית הכנסת, כל אחד מקבל שכר בסוף כנגד כל המתפללים. דבר שאי אפשר לתפוס. יבואו בסוף 1,000 מתפללים, זה בשמיים נרשם לו כאילו הוא יתפלל 1,000 תפילות. לא נתפס.
1,000 תפילות. אדם בשנה מתפלל 1,000 תפילות. 300 ימים, 365 ימים, כפול 3 תפילות ביום, 1,000 ומשהו תפילות. אדם יבוא, יהיה מעשרה ראשונים, יבואו אחר כך 1,000 אנשים, הוא מקבל שכר של 1,000 תפילות. יבואו 100, מקבל שכר של 100, לא נתפס. זה במצוות. בעבירות, השם ישמור גם כן. אדם שהולך, והוא שותף לעושה רשע, שותף לאנשים שעושים חטא, שותף לאנשים שמסיתים ומדיחים, הוא נוטל שכר גם כנגד מה שהצטבר, הצטבר חילול השם מזה, הצטברו עוד כמה אנשים שחטאו והחטיאו. לכן אנחנו אומרים, כתוב ספרי, אנחנו אומרים בראש השנה, ספרי חיים טובים לפניך נפתחים. באמת מה כתוב? ספרי חיים ומתים לפניך נפתחים. למה? כי באמת בראש השנה נפתחים גם ספרי חיים וגם ספרי מתים. ספרי חיים אני מבין, מה עשית, מה לא עשית, מה אדם עשה, מה אדם לא עשה, אבל מה זה ספרי מתים? ספרי מתים, זה מה השארת. תחשבו, רבנו הקדוש, רבי, עורך המשנה, ערך את המשנה. כל יום, כל ראש השנה, כל יורצייט שלו, פותחים את הספר שלו, ורואים כמה מיליונים, מיליונים של יהודים למדו משנה, למדו גמרא, למדו הכל מכוחו. הוא עולה בלי סוף. תחשבו, אחד כתב ספר, ספר, והספר הזה עד היום קוראים בו. כפירה, מינות, פריצות. וכל שנה חוטאים עוד אנשים בזכות הספר הזה. כל שנה בזכות הספר הזה עוד אנשים חוטאים. כל שנה פותחים לו את הספר, עושים לו חשבון כמה אנשים חטאו בגלל הספר שלך, ובר מינן מה עושים איתו. לכן כל אדם תמיד יהיה שותף לדבר מצווה. אשרי מי שזוכה להיות שותף לדבר מצווה. שותף לדבר מצווה, אשריך ואשרי חלקך. אשריך ואשרי חלקך, למה? זכות הרבים תלויה בך. וזה מה שמרן אומר לנו פה. אף על פי שהעושה הוא חייב לשלם, הרי זה אומר לו שותפו בעוון ורשע הוא, שהרי הכשיל עיוור וחיזק ידי עוברי עבירה. זה סימן שין פי סעיף ב', אנחנו עוברים לסימן שין פי סעיף ג', זה פה הלכות, הלכות שצריכים להיזהר כשאומרים אותן, אז אנחנו נקדים שאנחנו אומרים את ההלכות האלה, כן, אנחנו מוקלטים וכולי, אז אנחנו אומרים, ההלכות האלה, זה אנחנו לומדים את ההלכות, אבל למעשה, אנחנו לא מורים לעבור על חוק בשום פנים ואופן. אם החוק אומר נגד מה שאנחנו אומרים, אנחנו לא אומרים לעבור על החוק חס ושלום, כי אנחנו היום לא בממשלה של התורה, אנחנו בממשלה אחרת, ולכן ההלכות האלה, צריכים ללמוד את ההלכות האלה, לדעת אותן, לראות מה נפקה מינה לנו בדינים האלה, אבל חס ושלום שלא יהיו אנשים שילמדו מההלכות האלה כל מיני לימודים שהם נגד החוק. אומר מרן, זה ההלכות של רודף. רודף שהיה רודף אחר חברו להורגו. אני רואה בן אדם עכשיו עם סכין, רודף אחרי חברו להורגו. לא גוי, לא מחבל, יהודי. יהודי, הוא לוקח, הוא מנסה לרצוח את חבר שלו. או אחר אחת מהעריות לאונסה. אני רואה יהודי הולך לאנוס אישה. עריות, אסור. היום כולם זה עריות, כולם חיו, הם נידות. הם עריות, אסור לבוא עליהם. אני רואה אותו, מנסה לאנוס אותה. אומר מרן, אז קודם כל תשימו לב, נתחיל לא במה שעושים לרוידף. לרוידף זה עוד דבר. קודם כל, הרוידף בעצמו. אדם עכשיו רודף אחר חבר שלו להרוג אותו. בדרך, הרודף שבר כלים. במקרה הוא נתקל ברכב, שבר לו את הזכוכית. או הוא יורה בחבר שלו, והוא פספס ושבר זכוכית של רכב. טוב, תפסו את היורה. תפסו אותו. עכשיו, דנים אותו. ניסיון לרצח, קשירת קשר לרצח. אבל יש עוד דבר. רכב, הרסת רכב. גובים ממנו או לא גובים ממנו? לכאורה, למה לא? הוא התכוון להזיק, גם אם הוא לא מתכוון להזיק, היה שוגג, פספס, זה לא משנה. אדם המזיג חייב אפילו אם הוא שוגג. או, יפה מאוד. תראו מה אומר לנו מרן, רודף שהרודף
אחר חברו להורגו, או אחר אחת מהעריות לאונסה, ושבר כלים, בין של נרדף, בין של כל אדם, פטור. הרוידף ששבר כלים בדרך, פטור. למה? שהרי הוא מתחייב בנפשו, שכיוון שרדף התיר עצמו למיטה, ולכן פטור מהתשלומים. יש לנו דין, קימלי בדירה במיני. מה זה קימלי בדירה במיני? קים זה תעמיד, לי לא. בדירה בגדול מיני. דהיינו, כשיש לאדם, אדם עושה מעשה, והמעשה הזה מחייב אותו בשני עונשים. עונש קטן ועונש גדול, אנחנו מבטלים את העונש הקטן ומכילים עליו רק את העונש הגדול. שאר העונשים הקטנים בטלים. לכן, האדם עכשיו שמכוון נשק ויורה בחבר שלו להרוג אותו. על פי דין, עוד פעם, אנחנו לא אומרים נגד החוק כלום. אולי גם החוק אומר, אני לא יודע, אבל בוא, זה לא, אין, מדברים עכשיו הלכה ולא למעשה. על פי דין, מותר להרוג את הרוידף. זה על פי דין. אם אני רואה בן אדם מכוון נשק כדי לרצוח, ראובן מנסה לרצוח את שמעון. מותר לי להרוג את ראובן כדי להציל את שמעון. זה מותר לי. אמרתי לא היום, אנחנו לא אומרים חוק, אני מדבר לך כתוב שולחן ערוך, הלכה, ולא אומר למעשה, למעשה, לא מדברים נגד החוק. זהו, הקדמנו את זה, נסיים בזה, שחס ושלום, היו כאלה רצו להוציא מזה כל מיני משוגעים, שרצו להוציא מהדין של רוידף, מותר לפגוע באיש ההוא, מותר לפגוע, הם מטורפים לגמרי, אנחנו לא נגד, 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 תדעו לכם, ככל שתהיה יותר חרדי, וככל שתהיה יותר חרדי, ככה יותר תיזהר בכבוד המדינה. למה? לא בגלל שהמדינה אתה צריך, לא, כי אתה צריך להיזהר. לכן אנחנו לא, יש כאלה מאירים לשוטרים, צועקים על שוטרים. מה זה הדבר הזה? מה זה החוצפה הזאת? מה זה הבהמיות הזאת? אני אמרתי לילדים שלי שיהיו בריאים, יש לי ברוך השם ילדים, בחורי ישיבות, אברכים. אמרתי להם, אם חס ושלום אתה הולך ברחוב, אומר, עוצר אותך שוטר, תביא רישיונות, תביא זה, תביא לא רישיונות, תביא לי תעודת זהות. המסכה שלך ירדה, המסכה שאלתה. אתה ילד, כמו ילד טוב, מביא לו את התעודת זהות, ואומר לו תודה רבה, לא מתחצף, לא מרים את הכל, תנהג כמו בן אדם. למה? כי ככה צריך להתנהג. ככה, כי ככה צריך להתנהג. כולם עושים ככה. אני יכול להגיד לך על עצמי, עוצר אותי שוטר, נתן לי כנס, שום מילה, שום מילה, לא ברכה ולא נתן, זה העבודה שלו, מסכן, מה אתה רוצה? זה העבודה שלו. היום מתנכל, הוא כן, לך לא, מה זה משנה? הוא טועה, יש בית משפט, תלך לבית משפט, תגיד לו אני לא חותם, מותר לך לא לחתום, אני מצהיר, לא רוצה לחתום על הדבר הזה, אתה הולך איתו לבית משפט, אתה לא סומך גם על בית משפט, תמצא מדינה יותר טובה, וזה המדינה שאנחנו גרים בה, גמרנו. לכן ודאי אני אומר את זה, למה אני אומר את זה? כי באמת אנשים מתבלבלים, אנשים חושבים, אני רוצה להיות חרדי, אני רוצה להיות דוס, אם אני אהיה דוס, אז אני בועט בכל. בדיוק הפוך. אם אתה רוצה להיות, ככל שאתה רוצה להיות יותר דוס ולהיות יותר חרדי, ככה אתה צריך להיות יותר ממושמע לחוקים. אמרתי לכם, מה אמר הסטייפלר, לאחד שרצה עליה, היה שוטר, חזר בתשובה, בא לסטייפלר, אמר לו, אני שוטר, שוטר טוב, לא פשוט. אמר לו, איזה שוטר אתה? אמר לו, אני שוטר תנועה. אמר לו להתפטר או לא להתפטר? אמר לו אל תתפטר, אבל בתנאי אחד. אמר לו מה התנאי? שלא תוותר לאף אחד, ככה אמר לו. שוטר תנועה, אתה מציל אנשים בכביש? אל תוותר לאף אחד. אז לכן אני אומר עוד פעם, חס ושלום להוציא מפה כל מיני שטויות, כל מיני דברים, כל מיני הבלים, רוידף, שמה רוידף. אפילו בגויים, אפילו חס ושלום. תורי עכשיו, הלכה, הלכה כשבעזרת השם, קדוש ברוך הוא יושיב שופטנו כראשונה ויועצנו כבתחילה, אז כל ההלכה תהיה הלכה למעשה. בינתיים, ההלכה והזאת היא ההלכה ולא למעשה, נלמד את ההלכות לגבי חושן משפט. אז אם ראינו בן אדם מכוון נשק ויורה כדי להרוג את חברו, על פי דין יש לו דין של רוידף, והיות שהוא מחויב מיתה כי מותר לכל אדם להרוג אותו, אז יש לו עכשיו שני עונשים. עונש אחד חיוב מיתה, עונש אחד חיוב ממון, כי הוא שבר את החלון של החבר שלו. לכן, הוא פטור לשלם על הממון, כיוון שהוא חייב מיתה. זה נקרא קימלי בדרבא מיני.
אז נראה את זה עוד פעם. רודף שהיה רודף אחר חברו להורגו, או אחר אחת מהעריות לאונסה. ושבר כלים, בן של נרדף, בן של כל אדם, פטור, שהרי הוא מתחייב בנפשו, שכיוון שרדף התיר עצמו למיטה, ולכן פטור מהתשלומים. ואם הנרדף שבר כלים של רודף, פטור, שלא יהיה ממונו חמור מגופו. ואם היו של אדם אחר חייב, שהמציל עצמו בממון חברו חייב. אז אומר לך פה מרן דבר מעניין, הנרדף מסכן רוצה להציל את עצמו, פתאום הוא רואה נגיד את, את הכיסא של הרודף, מרים את הכיסא, שובר אותו בשביל להציל את עצמו מהרודף. אז אם זה כלים של הרודף, מותר לו. אבל האם מותר לאדם, אבל אם הוא לקח כיסא של מישהו אחר ונלחם עם הרודף, בינתיים שבר את הכיסא כדי שלא יארגו אותו, פיקוח נפש, מותר לו להציל את עצמו בממון חברו כשזה פיקוח נפש, זה מותר לו. אבל האם אני אחייב אותו או לא? האם אני אחייב אותו או לא? אומר מרן, אומר מרן, בסדר? אומר מרן, בממון של הרודף מותר לנרדף להשתמש כדי להציל את עצמו. אבל בממון של אחרים מותר לי להשתמש כי זה פיקוח נפש, אבל אני חייב, חייב מה? אני חייב לשלם למרות שזה היה פיקוח נפש. אז תדעו כלל, אדם שמציל עצמו בממון חברו, מותר לו להציל את עצמו כאשר זה פיקוח נפש. פיקוח נפש דוחה הכל, מותר לי להציל עצמי בממון חברי, אבל אני חייב לשלם לו על זה. פיקוח נפש, פיקוח נפש. לכן אדם ידע, לפעמים יש פעמים, אדם היה חייב להשתמש באיזה משהו כדי לבא מחבל, בא מחבל. אתה הלכת, השתמשת במשהו של החבר שלך נגדו, שברת משהו כדי להציל את עצמך. מותר, מותר, זה פיקוח נפש. אבל אחרי זה אתה חייב לשלם לחבר שלך על מה שגרמת נזק לממון שלו, כיוון שאסור לאדם להציל עצמו בממון חברו. אסור, הכוונה כשזה לא פיקוח נפש, ואם זה פיקוח נפש, אז גם אם מותר לך להציל את עצמך בממון חברך, אסור לך, אתה חייב לשלם לבן אדם את הכסף. אומר מרן, ואחר שרדף אחר הרודף להציל הנרדף, ושבר כלים, בן של רודף, בן של כל אדם פטור, כדי שלא יבואו להימנע מלהציל את הנרדף. פה מרן אומר דבר מדהים. למדנו שאדם שרודף, אני רואה עכשיו בן אדם, רודף עם סכין, רודף אחרי חבר שלו להרוג אותו. מה אמרנו? מותר לי לכוון עליו נשק, לירות בו ברודף, להרוג אותו. מה יקרה אם אני, שרציתי להציל את הנרדף, כיוונתי נשק לירות ברודף, ופגעתי בטעות במכונית שעמדה לידו, שברתי לה את החלונות. האם אני צריך לשלם או לא? לכאורה, כן, למה לא? למה לא? אומר מרן, אתה פטור מלשלם. למה? זה כמו תקנה שתקנו חכמים, כדי שאנשים לא יגידו מה לי ולצרה הזאת. אם אני עכשיו אתחייב על כל מה שאני אעשה, אני אפגע במכונית, אני צריך לשלם. אני אפגע בזכוכית, אני צריך לשלם. אז אני לא אעשה כלום, שהרודף יערוג את הנרדף, ושבת שלום. לכן תקנו חכמים, שלמרות שאדם שמזיק בשוגג או באונס חייב, מכל מקום, אדם שבא להציל את הנרדף מיד הרודף, גם אם הוא הזיק כאשר הוא ניסה להציל את הנרדף, הדין שהוא פטור מלשלם. זה דין חשוב, כל הדינים האלה, ויש לזה המון הפקמינות היום, כל הנהלים האלה, לדוגמה של פתיחה באש, נגד מחבלים, נגד כל הדברים האלה, גרמו לאנשים להיבהל, אנשים לא מתפקדים, אנשים נבהלים, אנשים מפחדים. למה? כי אין נהלים שהם לפי התורה. אבל כאשר בעזרת השם יהיו נהלים לפי התורה, אנחנו נדע בדיוק מתי מותר, מתי אסור, איך מותר, איך אסור. ולכן רודף מותר להרוג אותו לפי התורה,
גם לא רק, שימו לב, לא רק רודף אחרי חברו להרוג אותו, רודף אחרי אישה לאנוס אותה. אותו דבר. אתה רואה איש, אדם רודף אחרי אישה לאנוס אותה, והיא ערבה לו. ערבה זה גם נידה. אפילו היא רווקה, אם היא נידה, היא ערבה. חייב עליה קרת. הדין הוא שתציל אותו. איך תציל אותו? תציל אותה, אבל גם תציל אותו. איך תציל אותו? מוטב שימות זכאי ולא ימות חיה. באמת הדין הזה של רודף צריכים לדעת להיזהר בו מאוד. הדין הזה של רודף, כמו שאמרנו, צריכים לדעת להיזהר בו מאוד. למה? כי כאשר בן אדם הורג, נגיד, רודף, שרודף אחרי אישה לאנוס אותה, מה הוא מכוון? זוכרים, דיברנו, הזכרנו את זה. הוא רוצה להציל אדם מהעריות, להציל אישה מאיסור העריות. אומר הסמק ותוספות, רימי קורוויל ועוד ראשונים, הם כותבים שכל הדין שאדם מותר לו להרוג אותו, או את זה שרודף אחרי אישה לאנוס אותה, אבל כל חייו צריך זה שהרג את הרודף להיזהר מאביזרי הוא של אותו החטא. דהיינו, אדם שהרג מישהו, או פגע במישהו, או צייר מישהו, כדי להציל מעבירה, למרות שזה מותר לו. מכל מקום, כל חייו הוא צריך להיזהר מאביזרי הוא של אותו החטא. דוגמה, אחד פגע במישהו כדי שלא יעשה עבירה של גילוי עריות, וכל חייו צריך להיזהר מאביזרי הוא של גילוי עריות. אביזרי הוא, לא ממש גילוי עריות, אביזרי הוא של גילוי עריות. מה זה אביזרי הוא של גילוי עריות? לדוגמה, לא ללחוץ יד לאישה שהיא לא אשתך, או לא מהקרובות, לא ביתך, נכדתך וכו'. אסור לי ללחוץ. אסור לי ללחוץ. אדם, אחותו, אם זה לא חיבה, הרמב״ם כותב דרך השוטים, לחבק ולנשק. אבל אם זה לדוגמה, לחיצת יד, ככה, לא, יש כאלה שמתירים. אבל, שלושת אנשים שמותרות לאדם זה אשתו, ביתו, נכדתו, אמא שלו וסבתא שלו. אלה אנשים שמותרות לנשק, גם לנשק. אבל באה אישה, לוחצת לך יד. ידוע, מרן הרב עובדיה, זכר צדיק קדוש לברכה, קיבל את פרס ישראל. הוא קיבל את פרס ישראל מאותה ראשת ממשלה, שבסוף עשתה הרבה כבוד לעם ישראל במלחמת יום כיפור, וגברת גולדה מאיר. מי הגישה לו את הפרס? הגישה לו את הפרס. איך מגישים פרס? מגישים פרס ביד שמאל, ומגישים את יד ימין ללחיצה. והרב עובדיה, זכר צדיק קדוש לברכה, מול כל עם ישראל, לא לחץ לה את היד. לא לחץ לה את היד. עשה לה ככה, קיבל את הפרס, עשה לה ככה, ולא לחץ לה את היד. מאוד כעסה על זה. והוא, וכולם דיברו, אין זה, לא הבין. היום כן, היום ברוך השם. אבל גם זה לא, מה פתאום לעשות ככה? עושים להם ככה, עושים ככה, הם קולטים. אבל פעם לא היה להם. היא לא הייתה מחר. משה פיינשטיין אמר עליה, בנקב קבינצקי אמר, היא באה להיפגש איתם בארצות הברית. הוא אמר, בגין שבא להיפגש עם גדולי ארצות הברית, עכשיו הם יודעים יידיש בעיקר, אנגלית, גם עברית, אבל עברית, לא עברית מדוברת. היא התעקשה, היא ידעה יידיש. ידעה יידיש, ידעה אנגלית, ידעה עברית. כשבגין בא להיפגש איתם, הוא גם ידע יידיש, ידע עברית, ידע אנגלית. כשבגין בא להיפגש איתם, הוא מדבר איתם ביידיש. למה? זה השפה המדוברת שלהם. בא לרב משה פיינשטיין. מי זה רב משה פיינשטיין? מלאך האלוקים. אי אפשר דמיין כל מה, לא דומיה תהילה. אי אפשר דמיין מי זה רב משה פיינשטיין. משה פיינשטיין היה מלאך. מלאך, איפה שנגמר הדמיונות שלנו, שם הוא מתחיל. בנקב קמינצקי. קראו עליו חכימא דיהודאי, היה חכם שאין כדוגמתו, גדולי הדור שלחו אל החוכמה הנוראה שלו. בגין בא, כיבד, היא לא, היא באה, היא אמרה דווקא בעברית, דווקא אני רוצה לדבר בעברית. אז היא כעסה על מרן זצ"ל, למה? הוא לא הסכים ללחוץ לה את היד, לא הסכים ללחוץ לה את היד. כשהוא הגיע לפורת יוסף, ניגש אליו חכם עזרא, אמר לו, אשריך שעמדת בניסיון. ככה אמר לו, אשריך שעמדת בניסיון. ודאי, היה ניסיון, כבוד גדול, פעם זה היה יותר מהיום, היום, אבל פעם זה היה כבוד. לא, לא לוחצים יד לאישה שהיא לא אשתך. או, אמרנו, ביתך,
נכדתך, קלתך, לא קלתך, סבתא שלך, אימא שלך, זה מותר. שאר נשים, אסור. אפילו שזה לא נגיעה של חיבה, רק לחיצת יד, רשמית, לא לוחצים. אז חיבה, מה זה? לא, חיבה, זה לא ליטוף. זה לא, זה לא, זה אתה בא, מאוד רשמי, זקנה, באה, לוחצת לך את היד, זה רשמי. ועדיין, זה אסור. לכן, אדם צריך להיזהר אפילו מהאביזריו של אותו חטא. אם הוא לא ניזהר מהאביזריו של אותו חטא, נחשב לו הדבר כאבון פלילי. מותר. מותר. נכדה, אמרנו. בת מותר, נכדה מותר, אמא מותר, סבתא מותר. זה מותר. אחות? הרמב"ם כותב, אמרתי, מה עשה טיפשים? למרות שזה פחות חמור מבחינת האיסור, זה לא אישה זרה, לא אישה זרה, לא. אבל לחיצת יד אפשר, אבל זה לא, זה מה עשה טיפשים קורא לזה הרמב"ם, אבל שאר נשים ודאי שזה אסור. לא לוחצים יד. אני זוכר, גדלנו, באו הדודות, והזה, עושים לנו שלום. הם נפגעות קצת, שיפגעו, לא קרה כלום, לא קרה כלום. אנחנו עושים את התורה. הנה היום עם המסכה אף אחד לא נפגע. למה? כי מבינים. מבינים שאי אפשר לחבק, אי אפשר לנשק, אי אפשר ללחוץ יד, אי אפשר כלום. מי שלא מבין, ילמד ויבין. אז זה צריכים להיזהר באמת, מי שפוגע בשני. בכל דבר צריך להיזהר מהאביזריו של אותו אחר. זה דבר חשוב. נמשיך בעזרת השם בסעיף ד'. ספינה שחישבה להישבר מכובד המסוי. ועמד אחד מהם והקל ממסעה והשליך בים. יש מספינה, יש מסוי. הספינה הזאת, אם תמשיך ככה, היא תטבע. בא בן אדם, לא שואל הרבה שאלות, לוקח ממה שיש, כמה שיש, מתחיל לזרוק לים, ועל ידי זה הוא מקל את הספינה, והספינה ניצל, הספינה ניצולה. אומר מרן, פטור! אומרים לו, אחרי זה טובים אותו לדין תורה, אומרים לו, מה זרקת? אומר להם, רבותיי, אם לא הייתי זורק, האונייה הייתה טובעת. פטור. למה? שהמסע שבא הוא כמו רוידף אחריהם להורגם. המסע זה רוידף. ומצווה רבה עשה שהשליך והושיעם. זה מצווה רבה שהשליך והושיעם. לכן כל מקום שיש לנו רודף, מותר לאבד את הרודף. אם הרודף זה אדם, מותר לאבד אותו. אם הרודף זה מסע בספינה, גם מותר לאבד אותו. אומר מרן, אומר הרמה, אני לא חושב שזה מחלוקת, ויש אומרים דווקא שטענוע יותר מדי. דעה והמסוי כרודף. אבל אם אינה טעונה יותר מדי, ובנחשו לטובעם, חייבים לשלם ומחשבים לפי המסוי ולא לפי הממון, ואף על פי שלא הטיל רק מסוי של אחד, כולם משלמים. אומר מרא, אומר הרמה פה, אם באמת מבחינת ההטענה הטעינו כשורה, רק מה, פתאום הגיע נחשול. נחשול זה משהו לא טבעי, זה לא סתם שערה רגילה בים. משהו זה איזה צונמי נדיר. ועכשיו, אם לא יזרקו את המסוי, אז הם יטבעו. אז פה מחשבים לפי כולם. מקודם, מה שזרק, זרק כדי להציל אותם. הטענתם יותר מדי את הספינה, מותר לזרוק את מה שמותר יש יותר. אבל אם הגיע נחשול מיוחד ועל ידי זה באמת כולם ניצלו, מחשבים לפי המסע. יש עוד הרבה נפקא מינות של רוידף. כן? לדוגמה, אני רק אגיד את זה על קצה המזלג, כמובן כל דבר פה צריכים לשאול רב וצריכים הלכה למעשה, אבל לפעמים יש עובר בבטן שהעובר זה או הוא או האמא. אז העובר נהפך למה? לרוידף לאמא. ומותר להציל את האמא ולא, ולהרוג את העובר. יש אופנים, שבנפסק ההלכה, שזה או הוא או היא, אז מי שניצל, זה גם אופנים. מי שניצל, ניצל, זה דברים שהם צריכים, זה כבר דיני נפשות ממש, כל אחד ישאל בזה הלכה למעשה. סימן שין פי בית, יש לנו פה סימן יפה, מאוד יפה, הכל יפה, האמת, מה לא יפה, תגידו לי בתורה שלנו, הכל יפה, רק
אנחנו נותנים את הציונים האלה כי אנחנו נהנים כל פעם מחדש. יש לנו דין המונע חברו מלעשות מצווה. זה בהלכות נזיקין. המונע חברו מלעשות מצווה. מה יהיה הדין באחד שמונע את חברו מלעשות מצווה? שימו לב, אומר מרן, שור שהיה עומד להריגה מפני שהוא מזיק את הבריות, ואילנה עומד לקציצה מפני שהוא מזיק את הרבים. נפסק, לקחו בדין, ראו שור, שור הזה שור משוגע, שור לא נורמלי, שור שהוא מרק מזיק, ניסו להרגיע אותו, ניסו לתת לו רטלין, ניסו לתת לו שום דבר, הוא רק מזיק, שור המזיק. אין מה לעשות איתו, מה דינו? לשחיטה. זה הדין שלו, תשחט אותו, אומרים לבעלים, תשחט אותו, או תהרוג אותו או תשחט אותו. או אילן שמזיק לרבים, פתאום יש אילן שצומח, מפריע למכוניות לעבור, מפריע לאנשים ברשות הרבים לעבור. בא אחד, קדם אחד ושחט שור זה, שחט שחיטה טובה. בא, מה צריכים לשחוט אותו? הוציא סכין, בודק אותו, סכין מצוינת, על השחיטה, שוחט. עשיתי לך טובה, שחטתי לך אותו. קח את הבשר שלך, השור. מה הדין? או בא אחד, אמר לבעלים, מה אתה רוצה? מה? אני חותך את האילן, אני... קדם אחד ושחט שור זה, וקצץ, קדם אחד וקצץ אילן זה, שלא מדעת הבעלים, חייב לשלם לבעלים כמו שיראו הדיינים, שהרי הפקיעם מלעשות מצווה. אם הבעלים רוצים לעשות את זה, לא מדברים על אחד שמפקיר את השור שלו, שור המועד שלו, שילך ויזיק. זה ודאי מותר להרוג אותו, כמו שראינו בחתול המזיק את הקטנים, אתם זוכרים? חתול המזיק את הקטנים, למדנו בהלכות השבת אבדה, שלא צריכים להחזיר אותו, ואומר הרמ"א גם מותר להרוג אותו. אבל מדברים פה בשור שהוא מזיק, פסקו עליו שצריכים להרוג אותו, עכשיו הוא נמצא ברפת, הוא לא מזיק עכשיו. עכשיו הבעלים הולך קורא לשוחט, שיהיה שליח שלו, או הבעלים הולך להביא סכין שחיטה כדי לשחוט, או הבעלים הולך להביא מסור כדי לחתוך את האילן. הוא רוצה לקיים את המצווה של ביארת הערה מקרבך, מצווה של לעשות, להסיר מכשול, מצווה להסיר מכשול. אז היות שאתה באת וקדמת ולקחת לי את המצווה, אני יכול לתבוע אותך בבדין. מה שחטת? למה שחטת? אני רציתי לעשות המצווה הזאת, לשחוט את השור. לקחת לי מצווה, אני יכול לתבוע אותך על זה שלקחת לי את המצווה. מצווה זה דבר חשוב. אדם לא יכול לדעת מה המצווה שלה הוא ירד בעולם הזה. כל אחד ירד, אנחנו לא יודעים באיזה מצווה. איזה מצוות באנו לעשות, איזה מצוות באנו לתקן, איזה חלקים באנו ללמוד, איזה חלקים באנו לתקן. הזכרנו את רב משה פיינשטיין, נספר לכם סיפור על רב משה פיינשטיין. היה רב משה פיינשטיין, היה לו תלמיד בארצות הברית, היה לו ישיבה בארצות הברית. הגיע תלמיד מרוסיה, שנות ה-70, הגיע תלמיד מרוסיה. היה אז עלייה מרוסיה, חלק באו לארץ, חלק באו. תלמיד עם אבא שלו, הגיעו מרוסיה. טוב. האבא בור ועם הארץ לא יודע כלום, יודע רק רוסית. לא יודע א' ב', לא יודע כתב רשי, לא יודע כלום. רוסית, מסכנים, תינוקות שנשבו, לקחו מהם, כל היהדות לקחו מהם. הבן חזר בתשובה, נכנס לישיבה של רב משה פיינשטיין. לומד. טוב, יום אחד האבא אמר לבן, מה אתה לומד? אמר, אני לומד, נגיד, מסכת בבא בתרא. כמה דפים יש, אתם יודעים, במסכת בבא בתרא? 177 דפים, 176 דפים. אמר לו, בוא תלמד איתי, תלמד איתי איזה דף אתה לומד, אני עכשיו לומד דף צדיק ט', נגיד. תלמד איתי. אמרנו, אתה יודע מה הבעיה, בוא, את הדף הזה שאני לומד, נתחיל ללמוד איתך. למד עם האבא. עכשיו, האבא לא יודע עברית, כן? אתה צריך לתרגם לו כל דבר, מיידיש לאנגלית, לארמית, לרוסית, כן? כל דבר הוא צריך לתרגם לו ולהסביר לו, ואבא לא מבין, וכן מבין. והוא בקושי מבין את השפה, ולך תסביר לו, והבן גם הוא, בעזרת השם, הוא גם, הוא מתחיל, הוא לא כזה בעניין. לאט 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 לאט, לקח להם שבועות, לקח להם לא יודע כמה זמן, עד שגמרו, נגמר כמעט הדף. מספר התלמיד לרב משה פיינשטיין, אומר לו, הרב יודע, יש אבא שלי,
אני הולך לגמור איתו דף. לקח לנו שבועות רבים דף ללמוד איתו. אמר לו, רבו של פיינשטיין, דף גמרת איתו? אמר לו, כן. אמר לו, תעשה סיום. עליו לא גמרנו מסכת. גמרנו דף. יש עוד 175 דפים ללמוד. כל רשבם כזה, כל תוספות כזה. אמר לו רב משה פיינשטיין, תעשה סיום, ואני אבוא גם כן. איזה התרגשות. רב משה פיינשטיין יבוא לסיום הדף של האבא הזקן הרוסי, שלא יודע עברית, לא יודע ארמית, לא יודע אנגלית, של הבן. הבן מתרגש, מביא קצת מזונות, מביא שתייה. כולם שמעו שרב משה פיינשטיין הגיע לסיום. הגיעו כל הרבנים של הישיבה לסיום. סיום הדף. הבן קורא את השורה האחרונה של הדף, מסביר לאבא שלו, אומר לו, אבא, ככה, וזה הפשט, וזה זה, כולם יושבים, ועושים לחיים, ומברכים מזונות, ומברכים את חתן השמחה, מזל טוב לסיום הדף. הבן לא מבין מה קורה עם רב משה פיינשטיין. רב משה פיינשטיין למד יותר מ-101 פעמים את כל הש"ס, בעל פה הכל. מה ההתרגשות? כולם נפרדים, הולכים, בלילה האבא הלך לישון ולא קם. הגיע רב משה פיינשטיין לנחם את הבן. אמר לו רב משה פיינשטיין, הבנת? הוא אומר לו, לא הבנתי. הוא אומר לו רב משה פיינשטיין, בגלגול הקודם אבא שלך למד את כל הש"ס. חוץ מדף אחד. דף אחד הוא לא למד. החזירו אותו בגלגול מסכן. 70-80 שנה ברוסיה. שילמד, אבל הוא לא למד. הוציאו אותו מרוסיה, הכניסו את הבן שלו לישיבה. למד נסכת בבא בתרא, לימד את הבן שלו את הדף האחרון, גמר את הדף האחרון של הש"ס. אמר לו רב משה פיינשטיין, לא באתי לסיום הדף, באתי לסיום הש"ס. זה סיום הש"ס של היהודי הזה. הוא גמר את הש"ס בגלגול הזה. את כל הש"ס הוא גמר בגלגול הקודם. נשאר לו דף אחד, דף אחד. עכשיו הוא בא ללמוד את זה בגלגול. זה אומר לנו, כל אדם, אומר חמורדכי שרבי, אומר, אנחנו לא יודעים מה הגלגולים שלנו, לא יודעים מה בנו לתקן. לכן, כמה שיותר, כמה שיותר, בן אדם לא יוותר, כמה שיותר, יותר ש"ס, יותר פוסקים, יותר משניות, יותר תנ"ך, אתה לא יודע על מה באת, יותר... אי אפשר לדעת. פעם הגאון מווילנה ראה, הלך, הגאון מווילנה, אנחנו לא יודעים מה זה היה הגאון מווילנה. הגאון מווילנה, קודש, קודש, אי אפשר, מה אני אגיד קודש קודשים, זה הקטנה לגאון מווילנה. הגאון מווילנה, אומר רבי חיים וולוז'ין ראה כאחד הראשונים, קודש קודשים. יום אחד הוא הולך עם תלמידים שלו, עוברים ליד בית מרזח של גויים. אומרים לו תלמידים שלו, תסתכל, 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 הגאון, אתה רואה את הגוי הזה שמה? שרוקד עם גולות ואוכל חזיר ושותה יין נסך, זה יהודי מומר. אמר להם הגאון מווילנה, אל תדאגו. הוא התגלגל והתגלגל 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 עד שיעבור וישאלו אותו, כיסא כבודי היכן עומד, אופן היכן עומד, והוא ידע. כי לא יידח ממנו נידח, הקדוש ברוך הוא לא מוותר כל כך מהר. אז יש אנשים שיהיה להם את הזכות להתגלגל ולהתגלגל, וזה לא נעים, זה צער. תחשבו, 70 שנה הוא היה ברוסיה, מסכן בשביל דף אחד, היה משתדל בגלגול הקודם לגמור את הדף, היה גומר. לכן בן אדם לא התייאש, אלא אדרבה, מה שיכול, יתפוס את עצמו, להספיק בתורה, ביראת שמיים, בשיעורי תורה, במוסר, בתנ"ך, במשנה, בגמרא, באגדה, בקבלה, בכל העניינים, והאדם ינסה לתפוס. זה קל, תדעו לכם, הכל קל, היום הכל נהיה קל, הכל נהיה קל, דף יומי, זה קל. כל אחד יושב, היום כבר נהיה ברבע שעה דף יוני, שתגעו לגמרי, ברבע שעה כבר דף. אבל לא יאומן, אפשר לשבת, יושבים בטלוויזיה, רואים היום בתוך המחשב. בוודאי, אז אני אגיד לך מה אני שמעתי מרבי ישראל מסאטמר. אני אגיד לך מה אני שמעתי מרבי ישראל מסאלנט. רבי ישראל מסאלנט אמר, אם אדם יש לו חצי שעה, מה יעשה דבר ראשון? מוסר. אתה יודע למה? אתה רואה, הנה, אתה יודע. אם לא היית שומע, אם אדם לא שומע, אדם לומד מוסר,
מתחיל לבעור, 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 פתאום הוא מגלה, מה, שעה? יש לו שעתיים, שעתיים יש לו ארבע, ארבע יש לו חמש, כל אחד יש לו כמה שיש לו, ינצל בזמן שיש לו. לא, הקדוש ברוך הוא לא בא בטרוניה לאף אחד. הקדוש ברוך הוא אומר, במה שיש לך, תמצא, תמצא. אותו דבר במצוות. יש אחד, בא בגלגול הזה, לעשות את המצוות א', ב', ג', ד'. אנחנו לא יודעים מה. לכן האדם יהיה חזרן במצוות, יחטוף מצוות. ישתדל במצוות. יש מצוות שאנחנו לא יכולים לעשות. למה? יש מצווה לכהן. אני לא כהן. איך אני אקיים את המצווה? יש מצווה לבכור. אני בכור, אבל אני לא פדוי. למה? אמא שלי כהנת. הבן שלי שיהיה בריא, בכור. אבל הוא לא פדוי. למה? אמא שלו לוויה. אז מה נעשה? אה? מה אתה אומר, כבוד הרב? מה נעשה? מה אני אעשה? מה לא יכול? אבל יש תרי"ג מצוות, רמ"ח איברים ושסע גידים. יש גיד אחד, עבר אחד, שקוראים לו פדיון הבן. אז מה אני אעשה? אז כמו עם ישראל, כמו גוף אחד. איזה ערבות? מה ערבות? אבל אומרים לך, תקיים את כל המצוות, תשתדל. אומר רבנו חיים ויטל, בספר שלו שערי קדושה, אם האדם לא יכול לקיים את המצווה, והוא לומד את הדינים של המצווה, לומד את המסכת של המצווה, לומד את העניין של המצווה, ומכוון, הייתי רוצה לעשות את המצווה, קיים את המצווה. בדיוק, בדיוק. והתורה אומרת לנו איך נשלים. בעזרת השם, כשנגיע לשמיים אחרי 120, אנחנו נהיה לבושים ברמח איברים ושסע גידים, ברמח מצוות עשה ושסע מצוות לא תעשה. לבושים, לבוש גמור. אדם שיהיה חסר לו משהו בר מינן, הוא יהיה עירום מהמצווה. עירום. קראתי בספר מעילו של שמואל, על הגאון הגדול, רבי שמואל אהרון ידלר, לא ידלר, רבי שמואל אהרון, מה? לא, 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 לא. יודלביץ', הוא היה קודש קודשים, קודש קודשים, חתן של רב אריה לוין, היה קודש קודשים, הוא בא, הצדיק נסתר להורים שלו, הבטיח להם לפני שהוא נולד, שיהיה להם בן גאון וקדוש וצדיק. ונולד להם בן גאון וקדוש וצדיק, היה גאון וקדוש וצדיק, פלא עצום. שם כתוב שראו שם בחלום אחד מהגדולים את החבר שלו, שהוא הולך, לבוש יפה, אחרי שהוא נפטר, וראה אותו יחף, הולך יחף. אומר לו, איך אתה יחף? אמר לו, למדתי את כל התורה, אבל שתיים מקרא ואחד תרגום לא הייתי אומר. לא הייתי אומר. לא הייתי אומר, הוא יחף. כל המצוות הם לבושים. לכן מה יעשה אדם? טוב, יש מצוות, אנחנו יכולים לקיים. שתיים מקרא אחד תרגום, כל אחד מאיתנו יכול לקיים. אבל יש מצוות שאדם לא יכול לקיים. אחד, יש לו בן שיהיה בריא, אבל אשתו היא לוויה, מה יעשה? או אחד, הוא לא כהן, אחד, הוא לא לוי, אחד, הוא גר בחוץ לארץ, לא יכול לעלות לארץ ישראל, יש לו שם, נגיד, ישיבה, חייב להחזיק מותורה, כל אחד והעניינים שלו, מה יעשה? אז הדין הוא שישב וילמד את ההלכות של אותו מצווה. תלמד מסכת בכורות. תלמד מסכת בכורות, תקיימתם, אני זוכר שלמדתי מסכת בכורות, אמרתי זהו, זה עכשיו, במקום פדיון הבן שלא עשו לי, ושאני לא עשיתי. יש בזה מעלה אולי גם, זה שאדם לא פדוי, האדם הוא עוד קדוש קצת, אבל לא קיים את המצווה, אז מה? יקיים. האדם יהיה חזרן במצוות, לכן, בא בן אדם, קיבל מצווה מהשמיים, מה המצווה מהשמיים? קיבל שור מועד, פסקו לו בדין, תהרוג את השור, תשחוט אותו. הוא בא לקיים את המצווה הזאת. בא מישהו וחוטף לו את זה, איי, איי, איי. זה לא בסדר. אני תובע אותך לדין תורה. ובדין ישלמו לו, כי חייב לשלם לבעלים כמו שיראו הדיינים, שהרי הפקיעם מלעשות מצווה. לא. זה שור הנסכל, זה שור שהלך והרג אדם. זה שור הנסכל. אנחנו מדברים פה על שור שהיה עומד להריגה, למה? כיוון שהוא מזיק אחרים, מזיק, פסקו עליו לשחיטה. בא בן אדם ושחט אותו. הדין הוא שהוא לקח את המצווה. גם נסכל, אז אני רוצה לסכול אותו, אני רוצה לעשות את המצווה. אני רוצה לעשות את המצווה של סקילה
יודעים, יש גמרא מסכת יבמות. הגמרא אומרת, יש בתחילת מסכת יבמות ארבע דפים של סוגיית עשה דוחה לא תעשה. הרבה מצוות של עשה דוחה לא תעשה. לדוגמה, האם מותר לקחת ללבוש תלית שיש בה שעטנז? אז אומרת הגמרא, מותר. למה? עשה של ציצית דוחה לא תעשה של שעטנז. ויש כל מיני יוצאים מן הכלל. שואלת הגמרא, למה לא מותר להרוג אישה שבת כהן שזינתה בשבת? למה שיהיה מותר? כי הרי כאשר בדין הורגים בת כהן שזינתה, הם מקיימים מצוות עשה דאורייתא של וביער טהרה מקרבך. אז למה שזה לא ידחה את מצוות שבת? אומרת הגמרא, כי שבת יש בה עשה ולא תעשה. בשבת יש גם עשה של קראת על השבת עונג ולשמור את השבת, ויש גם לא תעשה שלא תעשה כל מלאכה. אז עשה לא דוחה לא תעשה, אבל רואים שלהרוג רשע או להרוג שור שצריכים להרוג אותו, זה מצוות עשה דאורייתא של וביער טהרה מקרבך. כמובן להרוג רשע מדברים על בדין סנהדרין, לא היום. אז מה הדין באמת בחיי גוונא? הדין שזה מצווה, ואם לקחת לי את המצווה, הדין שאתה חייב לשלם לי. אומר מרן, הנה זה גם דבר מצוי, וכן מי, זה דבר שמצוי היום. אדם, יש לו תרנגולת, שוחט אותה, מקיים מצווה, מצווה, למי שייך מצוות כיסוי אדם? לשוחט. ככה פוסק מרן להלכה בהלכות שחיטה. בא בן אדם, זריז, הוא רואה אחד שוחט, לוקח את הדם, ממצא אותו על הרצפה, לוקח אפר, שם על האפר של הדם, שעליו הדם, כי יהיה מצוות עשה דאורייתא של כיסוי הדם. אומר מרן, וכן מי ששחט חיה ועוף, ובא אחר וכיסה את הדם שלו, מדעת השוחט, השוחט לא מסכים, לפעמים השוחט אומר, תכסה, שוחט כל היום שוחט, מכסה כל היום, רוצה לזכות מישהו. ובא אחר וכיסה הדם שלו מדעת השוחט, חייב ליתן כמו שיראו הדיינים. זה מה שהוא אומר כאן באש, מי שאומר, יפה מאוד. אומר הרב לוי, ומביא את זה פה מרן, ויש מי שהורה שהוא נותן כנס קצוב, והוא 10 זהובים. למה לא קצבו פה כנס? הרב הגיע, הרב הגיע, למה לא קצבו פה כנס? יכול מאוד להיות שהכל לפי התדירות של המצווה, הכל לפי החביבות של המצווה. מצווה שפעם באה ב-30 שנה, היא לא כמו מצווה שאתה יכול לקיים אותה כל יום ויום. אולי מצווה של 10 זהובים זה יהיה בדבר, כמו לדוגמה שחיטה, יש 1,000 תרנגולות, אני אתן לך 1,000 תרנגולות לשחוט, ולא את 10 זהובים. למרות שבאמת, אז המינימום זה 10 זהובים, אבל באמת נותן כנס כמו שקצבו הדיינים. אנחנו נמשיך מזה בלי נדר מחר, לראות עוד כמה פרטים בשיעור הבא בלי נדר השם יגזור.